שלום, כאן סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין. אנחנו בית ספר לימודי מקצועות העיצוב גרפי, גרפיקה ובניית אתרים, וכל זה אחד על אחד עם מורה שמחובר ישירות לתוכנת הגרפיקה שלכם דרך תוכנת חיבור. הלימודים אצלנו מתקיימים בצורה פרטית לכל אורך שעות היום, וכל אחד יכול ללמוד עם מורה פרטי, זה לא משנה איפה אתם נמצאים. אתם מוזמנים ליצור אותנו קשר 03-6202-111, או מתחת לסרטון הזה יש לכם קישור, צרו איתנו קשר ואתן לכם פרטים רחבים, איך גם אתם יכולים ללמוד בצורה פרטית ואישית עם מורים שמחוברים אליכם ישר לתוכנת הגרפיקה. מה שאנחנו הולכים לעשות, אני מדבר קצת על סובלימציה וכל מה שקשור לכך, ולהראות לכם את יכולות התוכנה. אז יש פה קצת גרפיקות, כמו שאנחנו יודעים, במכונות לייזר, עליהם אתם למצוא את נקודת ההתחלה ואת נקודת הסוף. אין לנו אפשרות בגרפיקה לעבוד רק על נקודה אחת. נוכל לראות כאן שאין לנו כאן נקודת סיום, לכן דבר כזה לא יכול להתקבל במכונות לייזר. והסברתי בסרטון גם במאמר שבטח אתם קראתם אותו על נושא של הפאת'פיינדר, ככה כל הצורות האלה הגיעו לכאן. אני אקח את זה, אני אשים את זה קצת בצד, הנה זה עובר לי. אותי אילוסטרייטור, תבידו לה שלום, אני אקח לי פה איזושהי צורה, אני יכול להגיע לכל צורה שאני רק רוצה על ידי הוספה והחסרה של צורות, אני אבוא לכאן, ייצור אזור חפיפה, אני אקח את זה לפה, אקח את שניהם ואני אוכל לבצע פה פקודת חיתוך כזה, או פקודת אזור חפיפה כמו שאנחנו ראינו כאן. אנחנו יכולים לבצע פקודות טרנספורמציות על התמונות, על הצורות, על כל מה שאנחנו רק רוצים, ולבצע אזורי חפיפה. לדוגמה, בגרפיקה כזאת, גרפיקה וקטורית, נוכל לראות שכל הקווים כרגע הם ביחד. אני יכול לבחור גם את כל הצורה הזאת ולהפוך את זה ל-one shape, צורה אחת לחלוטין. במידה ואם אנחנו רוצים לתת כאן מידות קבועות, אנחנו לא יודעים מה המידה, כשאני מסמן את זה עם החץ השחור, יש לכם בוויד ובהי את האפשרות לקבוע כמה אתם רק רוצים, דוגמה אני יכולה להגיד פה 500, אוטומטית זה מסתדר לי, יש לכם אפשרות כאן גם להחליף את זה לפיקסלים, לסנטימטרים ועוד כל מיני מקומות, אני הולך כאן לדוקיומנט סטאפ, וביונית אני קובע לו כאן מילימטר. זה באמת קצת מיכולות התוכנה, שהיא באמת מדהימה לכל מה שקשור להכנת גרפיקות, מניפולציות על צורות, כבר אני אראה לכם איך אני יכול למרכז את הגרפיקה הזאת, אני יכול לסמן ולתת לי כאן מרכוז וכך לקבוע את הצורה הסופית של הגרפיקה, כרגע יתבצע פה חור. עוד משהו שאני רוצה להראות לכם, זה אם אתם מקבלים איזושהי תמונה ואתם צריכים רק את קווי המתאר של התמונה, זאת התמונה שאני הבאתי, הורדתי את זה מזה אתר. אז יש לנו כאן פקודת טרייסינג, שאני יכול לבוא לכאן ולהגיד, אוקיי, אני רוצה את זה בשישה גוונים, שלושה גוונים, כמה שאנחנו רוצים, והתוכנה כבר הופכת לכם את הכל לצורות. כרגע אנחנו לא נוכל לראות את הצורות, רק לאחר שנבצע את פקודת אקספנד, נוכל לראות את כל מה שהתוכנה עושה. הסרטון הוא לא סרטון לימודי, הוא אך ורק כדי להראות לכם את יכולות התוכנה. ואני יכול עדיין לבוא ולבצע פה פקודות ליטוש לנקודות שלי, אם הדברים לא יושבים לי טוב, אני יכול לבוא לתוך התמונה ולשחק עם זה, ולהוריד ולהחסיר כל דבר בתמונה, אני יכול לשחק ולאחר מכן לקחת את זה לחיתוך בלייזר. יש לנו כאן את הקטע של הטקסטים, שטקסט הוא לא קרי, במידה ואנחנו כותבים לא משנה בלה בלה בלה, הוא לא יכול להיות מתורגם במכונת הלייזר, כי הוא לא צורה. ואם אני עושה לו כאן פקודת הרנטגן, עדיין הוא לא צורה, אי אפשר לשחק בקווים שלו, לכן מכונת הלייזר לא יכולה לעבוד עליו, אנחנו צריכים להפוך אותו לקונברט, ורק לאחר מכן לבצע מניפולציות בנקודות, ולמשוך את זה לכל מקום. אילוסטרטור היא תוכנה מדהימה שמאפשרת ייצוא לכל פורמט של קאד, או לכל פורמט וקטורי אחר, אפשר על ידי פקודות ההעתקה וההדבקה להעביר את זה לתוכנות וקטור אחרות, אוטוקאד או לכל מה שאתם רק רוצים, וכמובן להוציא כאן קבצי PDF. בכל מצב יש לכם כאן אין ספור טיפים וטריקים בעמוד, או שתחפשו אותנו אילוסטרייטור בגוגל, סולו אילוסטרייטור, באמת תוכלו להגיע להמון המון טיפים וטריקים, או ליצור איתנו קשר, איך ללמוד מהבית אחד על אחד עם מורים פרטיים שמחוברים אליכם למחשב,
עוד משהו שדיברתי עליו קודם זה כל האפקטים שאנחנו יכולים לעשות בתוכנת אילוסטרטור שהם פיקסלים. לדוגמה, אם אני בא לכאן ואני נותן לפקודת נגיד הצללה, הדבר הזה בחיתוך בלייזר לא יצא לכם כי הוא מוגדר כפיקסלים. התוכנות לא מתרגמות פיקסלים וחיתוך בלייזר מכל מיני סיבות, כי עדיין גם הטכנולוגיה לא יכולה לעשות את כל הפיידינג הזה על מוצרים. אני מקווה מאוד שהייתם מהסרטון של סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין. אתם יכולים לחפש לנו בגוגל סולו עיצוב גרפי ולקבל המון המון טיפים, או ליצור איתנו קשר לגבי לימודי אילוסטרטור שלכם. שבוע טוב, סולו עיצוב גרפי לימודים, ביי ביי.